علينا واحنا نتسى عليهم انهم تعالوا انه لا احنا ما بنخاف او بعرف كيف يعني. زعلنا يعني كنا زعلين فعلا يعني زعلين منهم كثير مش شوي. بس لما لقيت رجعت العلاقة طبعا احنا طيبين ونسامح كثير يعني مش את לא מבינה את התפקיד שלי. אני הייתי אחראי על כל המודיעין בגדה המערבית. אני הלאה דחלת לענדכום. חייב. וואלה אני חייב. לא, לא תחפש. אני רצה אני בג'יבר. סלמה אחמד איברהים, בקשה סיוע הומני. נידון בת לאם יהודיה ולאב פלסטיני. הנה בת דודתי. בברכה על המיל, אתונגר שמואל. קשה לי להאמין שהקשרים יהיו קשרים קרובים. זאת אומרת, לא נראה לי. אני חושבת ש... זה לא כל כך נעים לי להגיד, אבל מה הצד שלנו יקבל מזה? חיים על הפנים. גדול, יעני, כיפו משייפין חלום, יעני, הום המסתעדין ירוחו ביסאו עמליית אלי בתוקטול יהוד. לא, טוב. ברדו, נפס الكلام, אשמוני, פי מנקום נפס אישי, פי מנקום בלג'ש, פי מנקום בל... אלי בעמל ברדו נפס الكلام. בוא נשמע מי היא, מה היא, מה מצבה, מה היא מבקשת. הם רוצים אותנו כמשפחה. האם אנחנו, ושוב פעם, לא להתאפס לדברים הגשמיים ולדברים החומריים, אוקיי? כי זה טריוויאלי. האם אנחנו מוכנים להיות משפחה שלהם או לא?